מעבר לקו המשווה עומד שולחן. כשאתה נכנס בדלת, נאות מעליו ניו יורק, פריז, לונדון, אבל הנפש היא אפריקה. לפי הקעקוע שקורא את הזמן בגופים, תוכל לנחש. העם הייתה פה עונה אחרת. הקולוניאליזם הציל אותנו. אז לא יכולתי לחשוב על חיי בלתי אם בשניים, כשהשני תמיד גוזל אותם ממני. עכשיו נותרנו רעים לבד. אדם חווה, כל כך רחקתי מכם. כל צד אתם נמצאים ממני בצד השני, ואני מנטרת אחריכם מעבר לעבר, עם תינוק הזמן החיוור המתקצר בזרועות. Again, it's happened on the Jordan River. מדליקים אש על שפת המים. היסודות מצטללים ושוקים. כמה זמן תעמוד כושר חיפושך עליך כרתך? תקלים משלחים צל. מן הפירות הפצועים רוכב השם לפגוש יום בלבנה. תחת עצים גובהים תחכה לדג המלך. רגע הסמוי מפרפר, המים עוצרים בכלם. ציפייתך לימדה אותו לחמוק ממך במסדרונות חשיבותו. תום צוללת פרה להתאפס, האור מפרפר קרוע, צללים צפים בין גולגלות בזלת, כשהמים חוזרים בבכי אל שפלם. התקרה אפה. הילדה בבית האבן הביטה למעלה. וראתה איך התקרה מתרחקת כל יום יותר ויותר. זו טעות, אמרה האם, אבל התקרה עפה. למה באתם? שאלה הילדה את השמיים, שנכנסו פנימה עם שוליהם הממומרים בנצח. זוזי מהאור, אמרו סורגי השמיים, בגללך פנו עין בבגד הבדידות, והם דחפו את הילדה לתוך פי האם. אולי ראיתם פה תקרה? שאלה הילדה את הסוסים, שדערו בנחיריים בתוכי קצף, זוזי מהשורה, התוצרת בידינו לפרום את המרחקים, והם דחפו אותה לתוך פי הגשם, שם עמדה התקרה. מה את עושה פה? זו הייתה טעות מצדך לעוף, אמרה הילדה. המאוזן הוא העמדת פנים, אמרה התקרה. טעות מצדך לחשוב שיש לך פנים, אמרה הילדה. זו גם טעות שילדה תראה שהתקרה עפה. לגבי מי ששונא עמדת פנים, אני לא ילדה, אמרה הילדה. ודחפה את התקרה למטה. בבית אמרה האם, תלבישי את התקרה, סרקתי לסוודר. טועה מי שחושב, אמרה הילדה, שאפשר להלביש את פצע הבדידות. מכונת האהבה. תלז נשים. מכונת האהבה נחתה אצלי, אורותיה מהבהובים כלפי אלף שלדים שבמחסן. רומסת את ארוגות הורדים והקרובים שבעצם גידלתי לכבודה. מה את רוצה? שאלתי. את ימי ראשון אמרה, ואולי עוד אצבע מירח מלא. רק שאלתי, כי נשארו לי בניי 5 ימים, דולקים כמו נרות שבוע אחרי החג, ושבת אחת חיגרת. ברור שהיא נחתה אצלי בטעות. עליי לפצות אותה. עליי להעניק לה מן המלאי עוגות תפוחים קנויות, קפה, התנצלויות, אפילו צינוריות דם. זה היה יום ראשון בדיוק. הקורביות והוורדים התהדרו בקוטנות מרמס, ואני הצעתי לה למחוק לי על הראש. רציתי מאוד להיות הכרחית. ייתכן שזה כבר קרה. ייתכן שהשערות שלי הסתפקו במנוע. שמשון אבשלום, כמה ירדתי לסוף דעתכם. אורז. מי שלא אכל אורז ביום הראשון, קיבל אורז ביום השני. ומי שלא אכל ביום השני, קיבל אורז ביום השלישי. זה לא היה בסין. זאת הייתה הדרך שהחיים הציגו עצמה בפניי. בנותר, הייתי צריכה להפריד אופי מגורל. לפעמים ניצחתי. הצלחתי לרכב על אופניים, ללמוד לקרוא, לכתוב. בשאר הזמנים רחצתי מים במים. ושוב ושוב הושטתי לך את ידי עם מה שבתוכה. אני לא רוצה לגנות בפניך את הבית הריק. מוכרחים לשמור על הנותר. הנה, אכלתי גם אותו. עכשיו מבעד לקים תוכל להיכנס.
אולי תשב, על פי מניין השנים האבוד, אפשר להציע לך אורז? אין זה צבדה סתם. אי הנחת של יצורים מכונפים. משהו נופל בחושך, אולי תפוח, דבל, העין נפקחת. זה רגע אני שחוסה מן הצד שמעבר להקפיים את הצד האחר. ניסיון לא יוכל לתאר אותו, גם לא מחצית המילים שלי שמעולם לא ביקרו שם. צריכים היו להיות לי צבעים אחרים, כדי שאוכל לצבוע את הברורים השחורים שרוכבים על רעש הים. כל יום מגביר את אי הנחת של היצורים המכונפים, שעשים בכבדות והומים מעבר לשדות מחומים. האם מישהו רואה מלמעלה את דוגמת השתלחותם? Thank you.